שתי שורות עמודים, והסתיו, מבנה העמודים הכי מפואר, היה בצד שאנחנו עומדים עכשיו, ממש איפה שאנחנו עומדים עכשיו, והכותרות של העמודים, לפחות חלק מאלה שאנחנו רואים, יכול להיות שהם עוד מבית המקדש של הורדוס. המלך הורדוס, שמעתם עליו? יופי, אז אפילו רואים פה את הציפוי של הזהב. אתם רואים שיש פה, בחלק מהמקומות רואים חומר ורוד, שהוא חומר דבק, ואפילו רואים שרידים של זהב. פה בצד שלי רואים קצת, ועל חלק מהעמודים עוד רואים שרידים של זהב. אני למדתי עם זה משהו אחד, פה באחת העליות כתוב שהכותרות של העמודים, כתוב אצל, אמנם זה לא מבית ראשון, מבית המקדש הראשון, אבל כתוב בספר מלכים ודברי הימים ששלמה עשה את הקישוטים של הכותרות ושל דברים אחרים, תימורים וסבכות. בוא נמשיך. אנחנו רואים פה צורות של תמרים.